שלום לצופים שלנו, חזרנו לכם בפרק חדש, אבא, שחר ואופק. באתגר ברטי בוטס. אנחנו ממשיכים את המסורת ואנחנו ככה מעמיקים את התובנה שלנו באותן סוכריות. הפעם אנחנו נעשה את זה קצת אחרת. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נשלוף סוכריה, כל אחד ישלוף לשני סוכריה, באמת במפתיע, ואנחנו ננסה לנחש איזה טעם היא לפני שנאכל אותה, ואז נראה אם צדקנו או לא. אוקיי? אבא, רגע תעצור. אבא, רגע תעצור, אני הולך לעשות פיפי, טוב? אוקיי, לך תעשה פיפי. טעם אחת. אתה בינתיים תטעם. אוקיי. יאללה, אופק. אבל שחר יחכה. אוקיי, שחר יחכה. אבא, אמרת לי שזה... מה אמרת לי? אמרת לך מקסים. לא, נו, שפשוט... משהו מצחיק, זה פשוט היה כל הפשוט... לבד היה תמונה כמו זה. אבא, אמרת לי שזה... מה אמרת לי? אמרת לך מקסים. לא, נו, שפשוט... משהו מצחיק, זה פשוט היה כל הפשוט... לבד היה תמונה כמו זה. נכון, הסרטון השני עשינו קצת אנימציה, זה היה מגניב, ובואו נתחיל. מי רוצה לטעום את הסוכריה הראשונה? אז אופק, אתה מוציא לשחר... לא, זה לא בחורים, אתה זוכר? אופק, לא, סוכריה אחת. אוקיי, עכשיו יש לנו בצבע ורוד. לפני כן, אני מראה לצופים, הוא מראה לצופים, יש לנו סוכריה בצבע ורוד. וואו. אתה חושב שזאת? יש שתי אפשרויות. יש לנו או... זאת הבהירה. או מה שנקרא צמר גפן. צמר גפן מתוק. רגע, סבלנות. בוא נשחק. בוא נראה. תמזה. טוטי פרוטי? צמר גפן מתוק. צמר גפן מתוק. צמר גפן מתוק! נו, ואיך הטעם יחסית לטעמים הקודמים? בוא ככה, תעמוד בצד שנראה אותך. איך הטעם? טעים. טעים! מעולה, מעולה. אופק, אתה בתור? כן. שחר, אתה שולף לאופק? כן. אתה לא מסתכל. אוקיי, אופק. אבא, אני חושב שזה טעם קוקוס. אז יכול להיות שזה טעם צהוב, או טעם ההוא, אז או שעבת אוזניים, קצר רקובה, או לימון, או קוקוס. בוא תגיד, מה אתה חושב? אני חושבת שזה ביתה סמוכה. ביתה סמוכה. ביתה סמוכה? מעולה. בוא זה. אופק קיבל ביצה סמוכה, שזה הכוכב לדעתי של הערוץ שלנו, הטעם של ביצה סמוכה. לא, והקי. עתיד כן, אין ספק שהקי זה מעולה, ומאוד מיוחד, יש לציין. ורק תבוא, תעמוד פה. בסוף עם טעם מוצא, אז פשוט תנחסו. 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 איפה זרקנו? רגע, ב-1 עד 10, כמה זה מגעיל? ש10 זה ממש מגעיל, ו1 זה כזה קצת מגעיל? כמה היית מדרג את זה? 5, 6, 7, 8? 1, קצת מגעיל. אוקיי, אנחנו בסדר עם הביצה הסמוכה. אתה בוחר לי, אבל אתה לא מסתכל, אתה בוחר ייי! בסדר? פרק חלחל. מה אתה אומר? אני חושב שזה וזה. זה? אוי, סבון, נהדר, או בלוברי, שנוניות, היה לנו כבר את זה. מוכנים? כן. 1, 2. אוי. בום. ככה, אתה עשית את זה בכוונה. אתה עשית את זה בכוונה.